חברים יקרים, קבלו עכשיו את עורך הדין סיגלית קסלר. בארצות הברית של אמריקה, אדם אחד שטיפח את חייו תחת מגפו של המשטר, תחת אלימות משטרתית, הוציאה מאות אלפים של אנשים לרחובות. חברים, הדמוקרטיה שלנו, שיטת המשטר, הזכויות האזרחיות, כולם נחנקים תחת המגע. עד עכשיו הייתה ברכו של נתניהו ומשתפי הפעולה והעוזרים שלו על צווארה של הדמוקרטיה. עד עכשיו! אבל הדמוקרטיה לא נפחה את נפשה. ואז באו גנץ ואשכנזי והנדל והנדל ו-19 הבוגדים גנבי הדת ופרס ושמאלי. המושחת והמשחית לא יכל לעצור את נשימתה של הדמוקרטיה, אבל אז עלו על תפיו גנבי הדת, הבוגדים בבוחרים, ועולים ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, והדמוקרטיה מתחננת, אני לא יכולה לנשום. הדמוקרטיה מנסה להמשיך ולנשום תחת מגפיהם וברכיהם של אלו שנתנו להם את קולנו כדי לתמוך בערכים ושוויון, כדי לתמוך בערכים ובשוויון ובצדק ובמשפט צדק. אבל הם הפנו לנו עורף. אבל לא רק הדמוקרטיה נחנקת, גם אנחנו נחנקים. על הצוואר של כולנו, על הצוואר של כולנו, הביצים של המשטרה האלימה, המשטרה האלימה נגד האזרחים, יוקר המחיה, יוקר הדיור, המיסים, אגרת רישיון הנהיגה, הארנונה, אנחנו נחנקים! אנחנו נחנקים! אנחנו מנסים לישון, והשיירה של השחיתות ממשיכה לנסוע. חברים, תזכרו, מפגין אחד אפשר לעכב, אפשר לעצור, אפשר לעקוד, אפשר לאסור. 100,000 מפגינים, אי אפשר לעשות להם שום דבר! תודה רבה.